טוב, עכשיו זה שידור, שידור מיוחד שממירון, ישיר ממירון, ואני יושב עם הנכד שלי, מנדל החסיד, ואנחנו היום ניתן לכם שיעור התוועדות, חוויה מיוחדת ביחד עם הרבי מלך המשיח וגם עם מנדל הנחמד, החכם והמשתדל להיות חסיד ואני אסר בשלום ואנחנו נדבר קצת על רבי שמעון בר יוחאי אתה הולך? חבל או תבוא קצת רבי שמעון בר יוחאי רבי שמעון בר יוחאי הוא כאן אנחנו במירון מירון זה המקום של רבי שמעון בר יוחאי הוא קבור אומרים שיש כאן רבי שמעון בר יוחאי הוא עושה נס גדול הוא מילא איזה בקעה עם דינרי זהב והתלמידים שלו לא לקחו כלום כי הם אמרו יותר טוב לנו להיות עם רבי שמעון ולהיות עם מיליונים של מטבע זהב לא יודע אם אנשים היום היו עושים את הבחירה הזאת אבל מנדל בטח היה אחד מהם אצל מנדל רבי שמעון שווה כל הכסף בעולם, נכון? וגם לעשות מה שרבי רוצה ועיקר אצל מנדל זה רק אך להביא משיח כל רגע, רגע, אז לכן כל מה שהוא עושה ורגע, מנדל הוא לא, הוא משתקק לא יכול לחכות לחזור לישיבה איפה לא מנדל לומד? הוא לומד בישיבה אור שמחה בכפר חב"ד, אור מנחם, אור מנחם, לא אומר אור שמחה. והמתחם שם של אור שמחה, זה באור מנחם, של אור מנחם, עם הרב מנדל גורביץ' ורב לוין, הם ראש ישיבות, ומנדל הוא מצטיין, וכל החסידות שהוא לומד שם, זה אך ורח לתת כבוד לרבי שמעון ולרבי, ולגלות מלך המשיח כאן בעולם הזה. אז עכשיו מנדל ידבר, מנדל ידבר, 5 דקות, 3 דקות. מנדל, כן. אני מתבייד לדבר לך. מנדל ידבר קצת על התלמידים של רבי עקיבא. אני מתבייד. אוקיי, בסדר, אז עוד לא צריך לדבר, אני אדבר קצת. עכשיו יש הרבה דיבור בחב"ד שצריך לעשות שלום, צריך לעשות אהבה, צריך לעשות אהבת ישראל. וזה, אבל מעניין שהרבי הוא דיבר פעם שאני שמעתי על מגפה. הוא אמר שהיה פעם מגפה, הרבי אף פעם לא מדבר על דברים רעים שהוא יקרא, אם לא תעשה. אבל הרבי פעם דיבר על מגפה, אבל מה הוא אמר? הוא אמר שזה כתוב בחידה כתוב וגם הוא כותב ברד"ק הוא מביא שהמשיח יבוא, הוא אמר לשם החידה כי יושרות חכבינו כל היום מפני שאנחנו מחכים למשיח והוא הביא את הרד"ק שפעם היה גזירה בזמן של דוד המלך שהיה מגפה וכל יום היו מתים אנשים ובדקו באחד מהסיבות כי אנשים לא דרשו את הבניין בית המקדש וזה היה לפני בית המקדש הם לא ידעו אפילו מה זה רבי מלך עד כמה וכמה צורך לבקש בניין בית מי הבניין בית המקדש? המשיח אז זה מה שיביא אחדות ומביא שלום כולם רבי נתן את המפתח המפתח לכל, המפתח של אחדות, המפתח זה לחשוב, לדבר ולעשות כל ימי חייך, כל ימי, כל הזמן וחייך, כל החיות שלך צריך להיות להביא משיח. ואם כולם במטרה הזאת, אז כולם באותו מטרה, אז יהיה אהבת ישראל בין כולם, כי לא יהיה להם זמן להתווכח כל אחד ואחד. ועכשיו העבודה שלנו
אפילו השני לא רוצה להביא משיח, והשני הוא מעוניין בכל מיני דברים צדדים, כמו כוח וזה וכסף. לא לשים לב עליו. עבודה שלנו לא לחשוב על שום דבר, דירה בתחתונים, וזה התחתונים. שרבי אומר לעשות משהו ואנשים לא עושים, זה תחתונים, אז אנחנו צריכים לעשות דירה תחתונים. רק לחשוב משיח, לחשוב משיח, לעשות משהו. איך עושים את זה? כל אחד לפי יכולתו. יש את השיחות של הרבי, כולם מדברים על משיח. אין שיחה שלא מדברים על משיח. יש מאמרים שלו, כל המאמרים מדברים על משיח. הרב מיר גבאי אומר בספר תולד יעקב שכל התפילות של 18 כולם רק על משיח. ויש כל מיני מכתבים, כל המכתבים של הרבי על משיח. אין שום דבר נושא אחר. אז זה נראה שזה משהו אחר. אבל הכוונה הפנימי זה רק לתקן את העולם במלכות שדאי שלא יהיה בעיות באנשים שיהיו פנויים לדבר ולעשות על משיח. היה במכתבים של הרבי בגירות כל, למה הוא לא אומר אני נותן את זה בברכה שתהיה בריא, על מנת שתחשוב על משיח. כמשיח זה צריך לדבר שבו בפנימיות. ויש סיפור של רבי שם בר יחי וזה, ואני אגמור את ההתוועדות בזה, ואני אתן לך לדבר מנדל, שפעם הוא היה, את הפרטים אני לא זוכר בדיוק, פעם הוא היה קרוב של רבי שם בר יחי, שתפסו אותו, שהוא לא שילם מיסים, אני חושב, ושם אותו בכלא, והוא אמר שצריך לתת צדקה כל יום, לתת צדקה. לשחרר אותו. אז באמת נתנו צדקה כל יום, כל יום נתנו צדקה. והוא אמר, אני חושב לאשתו, לצאת צדקה, צריך להסתכל עליו. בקיצר, נתנו צדקה, וסוף סוף נתנו כמו 600, 6,000 דולר, משהו כזה. ושחררו אותו. אז הוא אמר סוד מפני שהוא היה איכשהו בשמיים, הוא היה חי את הכסף הזה. אני לא, אז שכחתי את הפרטים. אז אמרו, אז רבי שמעון, למה לא אמרת לנו שהוא חייב זה בשמיים? ואנחנו היינו נותנים את הכל בבת אחת. הוא אמר, כי רציתי, זה רק יעבור אם אתה נתת צדקה לשם צדקה. אם אתה נותן צדקה בכדי לשחרר אותו, זה לא צדקה, זה משלם מחיר. אז עוד דבר כאן, משיח זה צריך לבוא מאיתנו. בן אדם הוא צריך לרוץ לו בעצמו. אם רבי אומר, תבקש משיח, אז תשים לי שאתה לא רוצה משיח. כי משיח זה צריך להיות משהו שמהקישקיש שלך, אתה לא יכול בלי זה. ואם זה רק מפני הרבי אומר, אז זה פרש שאתה באמת יכול בלי זה, אבל הרבי אומר לצורך, אז אתה צורך. לא דרך אחרת, אנחנו צריכים לא להסתפק במה שיש. אני אגיד דבר אחרון וזהו. שמעתי משהו מיפה. אשתו של לובה. מה אנחנו אומרים בליל פסח, די היינו. אם השם היה להוציא אותנו ממצרים ולא נתנו לנו את איך כתוב זה? ולא נתנו את המן, היה דיינו, אם נתנו את המן ולא הביאו אותנו לים סוף, דיינו, אני שכחתי בדיוק את ה... אם הביאו לים סוף ולא קוראנו את הים, דיינו, מביאו אותנו להר סינה ולא נתן לנו את התורה, דיינו. זאת אומרת, אנחנו נסתפק עם מה שקדוש ברוך הוא נותן לנו, זה מספיק לנו. אז היא אומרה, אנחנו צריכים, אם אנחנו מסתפקים עם מה שקדוש ברוך הוא נותן, המשיח אף פעם לא יבוא. נסתפק, תודה. נכון, צריך להודות לקדוש ברוך הוא מה שנותן לנו. אבל צריך להגיד, לא, אנחנו לא מספיק לנו שהוציא אותנו ממצרים, לא מספיק שהוא קרוע את הים ונתן לנו את המן והביא אותנו להר סיני ונתן לנו את התורה, גם לא שהוא הביא אותנו לארץ ישראל. אלא לא מסתפקים שום דבר, לא אומרים דיינו. אומרים די ודיינו. מספיק להגיד דיינו. אנחנו הולכים רק משיח. אך משיח, שום דבר אחר, לא
לספק אותנו. זאת אומרת, די לדיינו, די לדיינו. וזה התוועדות, די דיינו, די דיינו, די דיינו, די דיינו, די דיינו.